שלום, ברוכים הלומדים. כוזרי, מאמר א', פסקה קא'. אמר החבר, הוא עונה לכוזרי, אומר, הבעיה היא שהתורה היא בעברית וכל המין האנושי הוא לא מבין עברית. והתורה הייתה אמורה ליישר את כל העולם, כל בני אדם הם בצלם אלוקים, הם יצורים של הקדוש ברוך הוא. אז למה התורה היא בעברית? ואז היא חתומה לכמעט כל המין האנושי. אמר החבר, לא קרא משה אל תורתו אלא את עמו ואת אנשי לשונו. ויהיה להם השם חיזוק תורתו בהמשך הדורות. על ידי נבינים. עשה כן כל זמן הרצון והשראת השכינה. התורה היא רק בשביל עם ישראל. אנחנו מאוד אוהבים את המין האנושי, אבל התורה היא לא בשבילה. מה בשבילה? מצוות בני נוח. יש שבע מצוות בני נוער חמורות שחייבים איתה. למד א' מצוות בני נוער פחות חמורות, צדקה, כיבוד הורים, עשיו כיבד את יצחק. ולכן התורה היא רק בעברית. מה יהיה עם כל המין האנושי? בסדר גמור? אמרנו. מצוות בני נוח. בזה אנחנו שונים מהמוסלמים והנוצרים, שהם רוצים שכל המין האנושי יהיה נוצרי ומוסלמי. משכנעים. לפעמים הורגים, מכריחים, מענים, אבל זה מה שהם רוצים. כי רק זאת האמת. מכריחים את היהודים לבוא לכנסייה, יום ראשון, לשמוע נאומים. ולפעמים, מסירות שמד, מי שלא יתנצר, הרגו אותו. כי זאת האמת היחידה. ואנחנו לא אומרים שהתורה היא האמת היחידה. תלוי בשביל מי. רבי יוסף אלבו, בספר העיקרים, מאמר א', פרק א', האם תיתכנה כמה דתות אמת? אומר, תיתכן. תלוי במה הם חולקות, במעשה או באמונה. אם הם חולקות במעשה, למה לא? זה מצווה ליהודים, זה מצווה לגויים. זה לגברים, זה לנשים. זה לכהנים, זה לישראלים, זה לוויים, זה למבוגרים, ילדים, זקנים. מה הבעיה? חיל הים, חיל היבשה.
כל אחד פקודה אחרת. אבל אם הן חלוקות ביסודות האמונה, שדת אחת אומרת יש אל אחד, ואחת אומרת שלושה, זה לא יכול להיות אמת. מה הבעיה? בשבילו זה יש אל אחד, בשבילו יש שלושה. בשבילו יש את... או שיש אחד או שיש שלושה. אם ללכת בציצית או לא, אתה תלוי מי. אבל יסודות האמונה, ולכן, הנצחות היא שקר. כי היא אומרת שיש שלושה. האסלאם הוא שקר. כי הוא אומר שהתורה בטלה. אם האסלאם היה אומר, התורה טובה, התורה ליהודים, ולנו יש אסלאם בשבילנו. אנחנו מאמינים שהשם אחד, הוציא ממצרים, הכל, כל אמונה. אבל יש לנו מצוות אחרות, זה בסדר. אבל מהרגע השם אמר שהתורה בטלה, אז הם שקרנים. כי אנחנו אומרים שהתורה לא בטלה, והם אומרים שהתורה בטלה. יסודות האמונה. אז הם שקרנים. הם כופרים. האסלאם. לכן אתה לא יכול להיכנס למסגד. כי זה מקום של כפירה. לא כפירה פרט קטן. כפירה שמשה אמת בתורתו. אם כן, האסלאם שקרן, הנצרות שקרן. מה נשאר? אומר יוסף אלבו, מצוות בנו. אתה יכול להיות בנו. אין בעיה. אז יש בספר שלי תלורות, פרשת נוח, פרק הדת האוניברסלית. יש שם רשימה של שבע מצוות לנוח, ועוד למד א' מצוות, מסודרות, לפי סוגים, זה מה שגויים רעבים. ואז, חסידי אומר לאותו עולם יש להם חלק מהם הבא, צדיקי אומר לאותו עולם יש להם עולם הבא. אנחנו לא מכריחים אותם להיות יהודים, עד רבה. מי שרוצה להתגייר, הוא מערימים עליו הרבה קשיים. כדי להיות בטוח 100% שהוא באמת רוצה להיות יהודים. אם הוא מרמה בגיור, הגיור לא חל. אומרים לו, אתה תשום מצוות? כן, כן. הוא מרמה, הגיור לא חל. אם הוא אומר, אני אשום מצוות, ואחר כך שנה הוא נשבע, יהודי. א', הגיור לא חל, ב', גם אם היה חל, מה עשית? עד עכשיו הוא היה גוי טוב, עכשיו הוא יהודי רשע. עד עכשיו יש לו גן עדן, עכשיו יש לו גיהנום. אז מה עשית? מה עשית? הנוצרים אומרים, הגן עדן זה רק לנוצרים והגיהנום ליהודים. וכדי להתגייר זה קל. מספיק לומר, אני מאמין. כמו, שתי מילים. אפילו מילה אחת, קרדו, בלטיני. אני מאמין. נגמר. כדי להתאזלם, מספיק לומר, אללה אלוהים ומוחמד נביאו. כי הם רואים, אידיאל, שכולם יהיו כפי הדת שלהם. ולפעמים בכוח, ובשכנוע, גם עכשיו הארץ. 100,000 מיסיונרים נוצרים. עשרת אלפים, שחר, הרבה. חלק במצווה מלאה, חלק במצווה חלקית, מלא מלא מיסיונרים. כי רק אצלה יש עולם הבא. ואנחנו לא אומרים ככה.
לכן התורה היא רק ליהודים. יש לגוי חזקת אינו שנשבע, למשל אם הוא נולד מצרי ואז הוא... יש מה? יש לגוי יכול להיות אינו שנשבע, אם הוא נולד מצרי ואז הוא כופר, כאילו, אז הוא נשבע. דן וזיר על יוסף על בו. הוא אומר דבר כזה. מה אתה בא בטענות אל הנוצרים או אל המוסלמים? ככה חונכו. תינוק שנשבע. זה החינוך שהוא קיבל. אלא מה אתה רוצה ממנו? שיפקפק בדת שלו. אז זה הפוך מהדת. דת זה דבר שאדם מאמין בכל הלב. זה לא כמו מדע. מדע, חוקרים, מקשים, מתרצים. אז מה אתה רוצה מהם? אולי אם אתה היית נולד נוצרי, היית נוצרי, מוסלמי, מוסלמי. שאלה טובה. הוא עונה. המוסים לחברו על הבריאה. כלומר, גם הנוצרים, גם המוסלמים, מודים שמשה אמת ותורת אמת. רק הם טוענים שבשלב מסוים בוטל. אבל בהתחלה זה היה. אחרת אין להם על מה להתבסס. לא יהיה להם ניסים. חצי נס, רבע נס וזה. עם ישראל אל ניסים עצומים. קרא את ים סוב, אוכלו, אוכלו. לכן הם אומרים, בהתחלה. היה משה אמת ותורתו אמת. ואחר כך, השתנה. תוכיח אתה שלא השתנה. אני לא צריך להוכיח שלא השתנה. אתה צריך להוכיח שהשתנה. נכון? חזקה. המוסים לחברו על הבריאה. אני טוען שהחולצה הזאת שלי. הוא טוען שהיא שלו. מי צריך להוכיח? אני. תוכיח שהיא לא שלך, שהיא שלך ולא שלי. מה אתה רוצה ממני? אני מוחזק. אתה רוצה לשנות? תוכיח. ולכן, הנוצרי והמוסלמי, הוא לא יכול לטעון טענת תינוק שנשמע. כי הרי הוא מודה שמשה אמת ותורתו אמת. רק הוא טוען שזה השתנה. תוכיח. למה שזה ישתנה? מה, האל שינה דתו? האל טעה? האל נתן זמנית. תוכיח? אתה רואה, הנה, חומש. איפה כתוב שזה זמני? האל נתן את התורה. זה משל. תוכיח שזה משל. כשרות זה משל. מה זה משל? אז כל הרשימה של כל הבהמות זה משל. משל הכבש, משל הזה, משל הארנבת, משל הגמל, זו תוכיח. לכן, אומר רבי יוסף אלבו, הוא לא יכול לטעון טענת תינוק שנשבע. לא מדבר על תינוק. הרגע שהוא בגיל לחשוב. ובאמת, היו נוצרים. שעקב זה התגיירו, כי ראו שזה לא מבוסס, כולל כמרים. כמרים בדורות הקדמונים וכמרים בדור הזה. הכומר למד, למד, אמר, זה לא. משהו פה לא הולך, לא נדבק. אז התגייר. וכתב ספרים על היהדות ונגד הנצרות. אי אפשר לספר לו סיפורים, הוא יודע מה זה. הוא היה שם. הטענה, התינוק שנשבע, היא טענה מסובכת. תינוק שנשבע ממש, גנבו אותו בגיל חודש, קיבל חינוך אחר.
איך הוא יכול לדעת, איך הוא יכול לדעת. אבל יש כאלה גם שחזרו. ההורים שלו מתו, אז הוא חיפש סידר את הניירות. יהודים. צריך לחשוב, לחשוב, לחשוב. חזר לידות. גם זה קרה. אבל אם לא, איך הוא יכול לדעת? תינוק שנשמע. אבל אחד שקיבל חינוך מקולקל. אז מה קיבלת חינוך מקולקל? חינכו אותי להיות יהודי חילוני. אז מה? אין לך שכל. אתה קונה אוטו, אתה חושב הרבה, כזה, כזה, יותר טוב, פחות טוב. אז אתה קונה אידאל החיים, אתה לא בודק. מי צודק, מי לא צודק. יכול להיות שהוא לא יכול לבדוק. יכול להיות שהוא אנוס לגמרי. מבולבל על כל הראש, יכול להיות. יכול להיות שלא. אחר כך הקדוש ברוך הוא יודע. אנחנו בבני אדם לא יודעים. לכן אומר הרמב"ם, הלכות מאמרים פרק ג' הלכה ג', אנחנו צריכים להתייחס באהבה. לכופרים, אפיקורסים, חילוניים, כל מיני. אבל הקדוש ברוך הוא מכיר כל אחד. יודעים, הוא באמת היה אנוס או לא. אם היה יכול לחקור, לא היה יכול לחקור. אולי לא היה לו זמן לחקור. הוא עובד קשה מהבוקר עד ערב, זמן לחשוב. על כל פנים, התורה היא רק בשבילנו. אנחנו לא מנסים לשכנע את הגויים. חב"ד מחלקים להם ברחוב, בערבית, שבמצוות ננוח בערבית. לא לשכנע אותם להיות יהודים, לשכנע אותם להיות בני נוער. לא חושב שהם משתכנעים, אבל לענייננו, זה נכון. אמר הכוזרי, ומדוע לא היית אשר על הכל? וזה יותר ראוי לפי החוכמה. זה יותר הגיוני. למה להפקיר את כל המין האנושי? למה רק להשאיר את עם ישראל? מה, הם לא בני אדם? הם לא בצלם אלוקים? למה השם לא שלח להם, גם להם, את התורה? למה שלא כל המין האנושי יהיו יהודים? לא בכוח, לא אינקוויזיציה, לא... אפילו לא לנסות לשכנע. אבל למה התורה לא ניתנה לכל? למה היא לא ניתנה בשבעים לשון? מה זה בעיה לקדוש ברוך הוא? היה יותר הגיוני שכל המין האנושי יהיו יהודים. ולא, יש יהודים יותר גבוהים ועמים יותר נמוכים. מה זה? זה גזענות. יש גזע עליון. כמובן, זה לא גזע במובן שהגויים אומרים. הם מתכוונים לגזע ביולוגי. אצלנו אין גזע ביולוגי. יש אשכנזים וספרדים ותימנים ואתיופים. יש יהודים מכל הגזעים שבעולם, חוץ מאחד או שתיים, שכחתי. יהיה ג'אווה, לא יודע מה. וזה גם לא גזענות במובן שבגלל שאני גזע עליון, אני יכול לשעבד את כולם. לא, בגלל שאני גזע עליון, אני צריך לעזור לכולם, לאהוב את כולם. אבל בהחלט, אנחנו עם מיוחד. למה? למה לעשות אפליה? לפי החוכמה, יותר הגיוני, שכל בן אדם יהיה אותו דבר, ולא עם יותר עליון. אמר החבר, האם לא היה יותר טוב שיהיו בעלי חיים כולם מדברים, בני אדם? למה הוא ברא בעלי חיים? מסכן החתול, מסכן הכלב החמור.
הוא לא יודע ללמוד, הוא לא יודע לזה. איזה מין חיים זה. אז למה הוא לא ברא כל בעלי חיים בני אדם? אז איך נרכב? אנו באמת, הקדוש ברוך הוא יפתור בעיות טכניות. יכול להיות גם נרכב, מה הבעיה? כמו שיש בסין, כזה עגלה, זה סוחב. ייקח אותך על הגב, מה הבעיה? סבל, לוקח אותך על הגב. כמו שלוקחים תינוק במנסאי, זה בעיות טכניות נפתור. אבל בעל חיים הוא יצור ירוד לעומת בן אדם. מסכן. לא יודעים בדיוק מה הוא חושב, מה הוא מרגיש, מה הוא רוצה, מה הוא... אז למה השם לא עשה בעלי חיים בן אדם? כי הוא רצה שבעולם יהיו מדרגות. ואם כן, כבר שכחת מה שקדם בסדר צאצאי אדם. הסברתי לך את ההיסטוריה מהאדם הראשון, צאצאי אדם. איך מצאצאי אדם הראשון חלה התמיינות. יותר עליונים, יותר נמוכים. שכחת. וימשך חול העניין האלוקי הנבואי, מי שהיה לב האחים מסגולת האדם. הסברתי לך שאברהם אבינו, הוא הסגולה של המין האנושי. הוא עליו חל העניין האלוקי. רק אברהם אבינו. ואיש שהיה לב האחים, הוא סגולת האב. הימשך. לב האחים, יצחק ולא ישמעאל. לב האחים, יעקב ולא עשיו. והוא המקבל את האור אבו. וזולתו כקליפות. אינם מקבלים אותו. עד שבאו בני יעקב, כולם סגולה בלב. בני אברהם מיון, בני יצחק מיון, בני יעקב, כולם. אז היה תהליך היסטורי. פרי קליפה, פרי קליפה. ונשאר הלב, נשארה הסגולה. נבדלים מבני אדם בייחוד אלוקי. אנחנו שונים מכל המין האנושי, אנחנו מיוחדים במה? בדבר אלוקי. לא צבע האור, אורך האף, זה לא חשוב. משהו אלוקי, נשמתי, פנימי, סגולי. ככה התמיינם, התמיין. פרי קליפה, פרי קליפה, פרי קליפה. נבדלים מבני אדם בייחוד אלוקי, העושה אותם כאילו מין אחר. הם מין אחר של בני אדם. דומם, צומח, חי, אדם, אדם ישראל. שכחת כל זה. זה לא דבר שרירותי, החליט, עם ישראל הוא סגולה. זה פרי של תהליך היסטורי, אמיתי, עמוק. עצם אחר מלאכי. עם ישראל זה עם מלאכי. מה, כולנו מלאכים? יחסית לגויים אנחנו מלאכים. יחסית לגויים אנחנו מין אחר. תוכיח. אנחנו נוכיח, הכל נוכיח. אפשר לראות את זה
על ידי החוכמה של עם ישראל, ההשפעה של עם ישראל, נצח ישראל, תחיית עם ישראל, תופעות שאין להם אח ורע בכל המין האנושי. כן. למה אצל יעקב לא? למה השם לא ברא ישירות? השם יכול לעשות כל מה שהוא רוצה, אבל יש תהליכים שלוקחים זמן. נגיד בצהל יש גיבוש, אז באים 300 לגיבוש, לוקחים 100, עוד גיבוש שני 30, עוד גיבוש שלישי 10, שיקחו ישירות את ה10. הם לא יודעים. כן, אבל הקדוש ברוך הוא יודע. ודאי הקדוש ברוך הוא יודע. אבל אדם יש לו בחירה חופשית. אז הוא בוחר. מי שהולך בדרך הטובה. אבל אז נשאלת השאלה. האם השם בחר בעם ישראל כי אנחנו שומרים תורה? או ציווה אותנו תורה כי אנחנו עם ישראל? הצד השני. כלומר, המעשים הטובים של עם ישראל, כמו שאומרים הלמדנים, הם לא סיבה, הם סימן. מה שאנחנו צדיקים זה לא סיבה לבחירתנו. כי אז אומר המהר"ל, בספר מצח ישראל פרק י"א, אם הצדקות שלנו היא סיבה בחירתנו, סיבת בחירתנו, מהרגע שאנחנו חוטאים, אנחנו נשרקים החוצה. ולהפוך. לא התורה, המעשים הטובים, סיבת בחירתנו, אלא בגלל שנבחרנו, אנחנו חייבים לקיים תורה. כי זה הסגולה שלנו. לא בגלל שאתה לומד, אתה בן אדם ולא חתול, ואם לא תלמד תהיה חתול, ואם החתול ילמד יהיה בן אדם. לא. ולא בגלל, ולא אם תאכל ביסקוויטים של חתולים תהיה חתול, אלא תהיה חולה. ואם החתול יאכל אוכל של בן אדם, הוא יהיה חולה, אבל לא יהפך לבן אדם. כלומר, המצוות, הקדושה, אומר המהר"ל, הם לא סיבה, הם סימן. ולכן, לא כתוב שאברהם אבינו היה צדיק. במדרשים כן, לא בתורה. כי אם אתה טוען שאברהם אבינו נבחר בגלל שהוא צדיק, אם אנחנו חדלים להיות צדיקים, אנחנו חדלים להיות עם השם. זה הטיעון הנוצרי. זה היסוד הראשי של התיאולוגיה הנוצרית. חטאנו, פשענו, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, גמרנו, אין יותר עם ישראל. לא. אנחנו עם ישראל, גרנו עם ישראל. אנחנו לא בני אדם כי אוכלים אוכל של בני אדם, ולא אוכל של חתולים. אם נאכל אוכל של חתולים, נהיה חולים. אז אנחנו עם חולה. אבל אנחנו עם בני אדם, כי מי רצה לשאול. האם עשיו היה יכול או לא? נכון. עשיו או ישמעאל, האם יכלו לבחור? או שזה נקבע מראש, שהם בחוץ. יש פסוקים, כי ביצרק יקרא לך זרע. ביצרק ולא כל יצרק, חלק מיצרק. אבל האם זה בגלל החטאים שלהם, או בגלל סגולה פנימית? רבי יהודה לוי אומר בפירוש, זה בגלל סגולה פנימית. כלומר, עשיו נדחה לא בגלל שהוא חטא, אלא הוא חטא בגלל שאין לו סגולה ישראלית. אז הוא מתנהג כמו
בן אדם, שהוא חצי בן אדם, חצי חיה. לפי רבי יהודה לוי, גם לאברהם אבינו הייתה סגולה. אבל מה היה קורה אם אברהם אבינו היה חוטא? היה נזרק, לא נזרק. אבל הייתה לו סגולה. סוף פרקי הבאות. חמישה קניינים, יש הקדוש ברוך הוא בעולמו, תורה קניין אחד וזה, אברהם אבינו קניין אחד. כלומר, זו יצירה מיוחדת, אברהם אבינו. זה לא בחירתו החופשית עשתה אותו, אלא בחירתו החופשית אישרה, גילתה מה שיש בו. לא בגלל שאתה מנגן מהבוקר עד הערב תהיה מוזיקאי, אלא בגלל שיש לך כישרון למוזיקה. אבל אם לא תנגן מהבוקר עד הערב, אתה תבזבז את הכישרון. אבל אם אין לך כישרון למוזיקה, אתה יכול להגן כמה שאתה רוצה. לא יצא מזה כלום. מה שנקרא באיגרת של הרב קוק, תף קוף נונאי, איגרת תקנה. הסגולה והבחירה. יש סגולה התחלתית, ויש בחירה חופשית. אם להיות נאמן לסגולה או לא. אני אדם, אני לא בהמה. אבל אני יכול להחליט להתנהג כמו בהמה. לטרוף, להרוג, לזה, לחמוס. אז אני, לצערי, מאבד צלם אנוש. אבל זה מתחיל מיצירה פנימית. כן. מה בעצם היה במעמד הר סיני? הרי אדם סלה תמיד סגולה. הר סיני זה גילוי הסגולה. הר סיני, השם אומר, יש לכם נשמה מיוחדת. הגיע הזמן להודיע לכם מה כתוב בנשמה מיוחדת. כן, כן, כתוב. אנוכי השם אלוקיך ומעשה במלך שכעס על ביתו בגלל הסתרה אחרה וזרק אותה מארמון. אחר כך המלך הצטער וביקש מהמשנה למלך לחפש את בת המלך האבודה. סיפור ידוע של רבי נחמן. והמשנה למלך מחפש אותו, והוא נמצא בהר של זהב, בטירה של מרגליות, וכן הלאה וכן הלאה. חיפש, חיפש. יום אחד הוא מצא פצ'יילה, ממחטה. צעיף. צעיף של בת המלך. ועל הפצ'יילה היה כתוב בדמעות, מה שעבר עליה. ואז הוא חיפש, בסוף הוא מצא אותה. איך בסוף הוא לקח אותה חזרה אל המלך? זאת לא סיפר לנו רבינו. אבל הוא לקח אותה חזרה אל המלך. ואמר רבי נתן, לא היה אדם ששמע את הסיפור הזה ולא התעוררו לו הרהורי תשובה. ואת המלך זה הנשמה, שהיא נזריקה. והמלך זה הקדוש ברוך הוא. ומשנה למלך זה האדם. והאדם מחפש את הנשמה. עד שהוא מצא את הפצ'יילה, את הצעיף, שמסתכלים מול השמש, רואים שכתוב. זה התורה. התורה היא כתובה בפצ'יילה. התורה היא כתובה בנשמה של אדם ישראל. על ידי הבחירה החופשית, אדם מגלה את זה. סיפורי רבי נחמן. זה מוסר בצורה של סיפורי. אחד עשה סרטים. אחד... מחזאי, ירא שמיים, תמיד חכם, שכחתי את השם. צבי פישמן, מגדולי הוליווד. אחר כך עשה תשובה, זרק הוליווד, הלך ללמוד בישיבה. אז הוא עשה סרט, סיפורי רבי נחמן, על האינדיק,
זוכרים את האינדיק, ועל האוצר תחת הגשר, ועל עוד אחד, המעשה בחכם ותם. באנגלית. אבל יש כיתוב בעברית. סרטים יפים מאוד. ברקן, יש שחקן אחד ברקן, נכון? מפורסם. מה? יהודה ברקן. עם פנים עגולות, כבר מבוגר. הוא משחק שם. לפני 30 שנה אמר לי, רוצים שאחזור להוליווד. תחזור להוליווד. אבל תעשה רק סרטים כשרים. מה זה סרטים כשרים? בלי רומנים של אהבה. אהבה בין איש לאשתו. ובלי נשים. הוא אמר לי, אברהם לא הסתכל. אמרתי לו, כולם הסתכלו. סרט נורמלי. לא, בסוף זרק את הכל. אני לפני כמה שנים אמר לי, עשיתי סרטים כשרים. בלי נשים. אמנם באחד מהסרטים יש אישה, אולי עם האינדיק, אבל זה הבן שלי. בן צעיר, בלי זקן, בכיסוי ראש. הוא משחק אישה. פרטים קשרים. אם תתנהגו יפה, תוכלו לראות. איך תוכלו לראות? מתי? יש לי באיך קוראים לזה? דיסקונקי. אי אפשר לשלוח, זה כבד מדי. זה דיסקונקי. לכבוד מה? לראות עם עצמאות? לראות סרטים במקום, להעדיף ללמוד תורה. אתם צריכים למצוא זמן שזה לא ביטול תורה. אז אני אביא לכם את הדיסקונקי. על מה דיברנו כל זה? הפצ'יילי. הוא לא עשה על בת המלך העבודה. אז התורה היא רשומה בנשמה. היא נתגלה על ידי הבחירה החופשית. ככה בספר הכוזר. גדולי ישראל אחרים לא הדגישו את היסוד הזה כל כך. אבל הם לא חולקים על זה. אבל הם לא דיברו על זה כל כך, כי זה לא הנושא שלהם. אבל יש גדולי ישראל שדיברו על זה הרבה, על הסגולה הישראלית. רבי יהודה הלוי ועוד. אז יש ספר, שיחות הרב צודה. סגולת ישראל. כל הספר מדבר על זה. הספר הזה שונה מכל הספרים. כל הספרים זה אסופות של שיעורים שונים. נאספו על אותו נושא. וגם כל שיעור לפעמים הוא אסופה. משיעור זה, משיעור זה, משיעור זה. אבל הספר הזה, זה סדרת שיעורים מראש עד סוף של הרב צודה. הוא קרא לזה קורס מזורז. קורס מקוצר של סגולת ישראל. ספר שלם זה מקוצר. אז הוא מביא רבי יהודה הלוי ולהרבה גדולים. אם כן, נחזור מהר לפה לפני שיש עוד שאלות. מבקשים כולם מדרגת הנבואה. כלומר, הנבואה שייכת לסגולה הישראלית. כולנו רוצים להיות נביאים. זה לא אומר שמחר נהיה נביאים. הנבואה נעלמה. אבל בסוף נהיה כולנו נביאים. נהיה עם של נביאים. ורבים הם משיגים אותה. אז, לא היום. איך אתה יודע, רבים?
חז"ל אומרים במסכת מגילה, דף י"ד, 60 ריבו נביאים ו-60 ריבו נביאות. לא כולם השאירו כתבים. נבואה שנצרכה לדורות נכתבה, לא נצרכה לדורות, לא נכתבה. ככה אומרת הגמרא. זה הרבה. עובדיה הנביא, החביא 100 נביאים במערה, 50 נביאים במערה, 50 במערה. היו הרבה נביאים. ומי שאינו משיג אותם מהם, קרוב במעשים הנרצים, בקדושה, בטהרה ובקדושת הנביאים. הוא לא נביא, אבל הוא קרוב לנביאים, תלמיד של נביאים, לומד מנביאים, קדוש, טהור, מידות טובות, עילאיות. וזרם בעונות, פרפקים, בפרק השלישי. מי שהוא עובד את השם נשמע, קרוב להיות נביא. תדע, כי מי שיפגוש נביא, הרי זה יתפוגשו אותו בשומו דבריו האלוקים, שיתחדש לו רוחניות. ייבדל מסוגו בזכות הנפש והיא כסתה אל המרגות ההם בדבקות בקנאה בתארה. כשאתה פוגש נביא, אתה הופך אדם אחר. רק פוגש אותו. ימינו לפעמים, תמיד רחם גדול וגדול, אתה פוגש אותו. אתה הופך אדם אחר. היה זוג חילוני. האישה התקרבה. עמדו להתרחם. אמרה, לך הרב צודה. איי, לך הרב צודה. איי, לך הרב צודה. לחצה, לחצה, הלך. נכנס, אמרה, לא יודע למה באתי לפה. כולם יושבים, לומדים בשיעור. הוא עם שיער ארוך, מעיל אדום. הרב צודה ראה אותו. שלח. שם ידו עליו ודיבר. הוא אמר, לא הבנתי כלום מה שהוא מדבר. אחר כך, כשכולם הלכו, דיבר איתי. לא הבנתי כלום. אבל הפכתי לאדם אחר. והלכתי ללמוד בישיבת מרכז הרב. והוא נעשה תלמיד חכם. אחר כך הוא נרצח, הוא ואשתו, על ידי ערבים. איך קראו לו? הרב? הרב אלי הורוביץ, הוא סיפר את הסיפור הזה, זה לא... מה אתה מספר סודות? הוא סיפר. הרב אלי הורוביץ ודינה הורוביץ. אז לפעמים גם תלמיד חכם, אתה נמצא לידו, אתה מיד רואה שזה אדם אחר, אתה הופך לאדם אחר. אבל נביא זה עולם אחר לגמרי. וזאת הייתה אצלם הראייה הגלויה והאור הבהיר והמכריע לגמול העולם הבא. טוב, נפסיק פה. מי שפוגש נביא, אין לו כבר שאלות. יש עולם הבא, יש קדושה, יש אלוקים, יש הכל. יש. זה הוכחה, הוא לא עושה הוכחות. אמנם הוא לא רואה עולם הבא, הוא לא רואה נשמה, אבל הוא רואה נביא. קצת דיברנו על זה, שדיברנו בצהריים, לפי הצהריים. תלמידי חכמים, הם צריכים להיות כאלה עם מידות טובות, שמי שפוגש אותם, עוד לפני שהתלמיד החכם פותח את הפה, הוא כבר משוכנע. הוא רואה אדם קדוש. יותר מכל המילים, מכל הדברים. אבל אם יש לו מידות לא טובות, הכל מסובך. ברוך השם בישיבה הזאת, כל תלמידי החכמים, חוץ ממני, יש להם מידות טובות. שמתם לב? איך זה קרה, הנס הזה, אני לא יודע. זה בזכות הרב צודה. טוב. עד כאן.